שלום ותודה שהצטרפתם אליי, קורס ריתוך למתחילים. אני הולך להסביר לכם משהו שאתם לא תוכלו לעשות בשלב הזה, מהסיבה שמי שלא יודע לרתך ברצף לא יוכל לרתך עובי ברזל כזה. זה נקרא פאזה. הריתוך אמור להיכנס לתוך אמצע בין שני הברזלים, ומהצד השני אמור להתחבר ריתוך לריתוך. כאשר לא עושים את זה ובא לחץ מכאן מקפל את זה, המשמעות היא שהריתוך יישבר. ריתוך זה לא דבר גמיש. אוקיי, אז אני השתמשתי כאן באלקטרודה 2.5 60-10, לא 60-13, מהסיבה שאם אני מרתך כאן השלקה תיתקע לי, לא יהיה רצף בריתוך. אני ארתך, אני אשייף שכבה ראשונה, זה נקרא שורש. למה שורש? שתי סיבות למה זה נקרא שורש. האחד, שזה נכנס לעומק, ושתיים, האלקטרודה היא מצליחה להתחבר מולקולרית לתוך המולקולות של הברזל, הברזל הזה. זה לא פלדה, זה ברזל. יכול להיות שההסבר האחרון שלי לא כל כך מדויק, אבל פחות או יותר עקרונית, שורש, הכוונה היא המסע וכניסה לעומק של הברזל, ולא ריתוך חיצוני בלבד. ריתוך חיצוני בלבד לדבר כזה, ברגע שיהיה כאן לחץ להתקפל, ריתוך אין לו גמישות, הריתוך יישבר. ריתכתי כרגע רק בצד אחד, ב-60-10-2.5, והברזל לא התקפל לי. התעצלתי להפוך את זה, לקחתי סיכון שהחלק הזה יכול להתקפל לי כלפי מעלה. אני אשייף את זה ואראה לכם איך זה נראה. עכשיו מה שקורה כאן, אני קלות ביותר שייפתי להראות לכם איך זה נראה. אני חייב לרתך גם בצד השני. אם אני לא עושה את זה, יהיה כאן וכאן סדק. זה נקרא שורש. זה רק ריתוך ראשון. על זה חייב להיות לפחות עוד שני ריתוכים. לפחות עוד ריתוך אחד, ויכול להיות שאני אבחר באלקטרודה אחרת. אוקיי, מי שלא יודע לרתך ברצף לא יצליח לרתך דבר כזה חזק, מהסיבה שחלק מחיבור שתי ברזלים כל כך עבים חייב להיות באמצעות חום, וחום נוצר על ידי או שאני מחבר עם ברנר לפני כן ומגיע לטמפרטורה מסוימת, או שאני מרתך ברצף. אז זה לא פרופיל. פרופיל זה לא ברזל מלא, אוקיי? במקרה הזה זה בערך 10 מילימטרים עובי. מסגר מתחיל, אמרתי לכם, צריך לרתך עד 3 מילימטרים. אם הוא מרתך מעל 3 מילימטרים, ריתוכים בעובי, נגיד לדוגמה 4 מילימטר, בלי לעשות פאזה, הוא לא יודע מה הוא עושה, זה לא יחזיק בעומסים. כרגע אני מראה לכם, לאחר שהפכתי את החלק הזה, את הברזל, ברזל מלא, במשוער 110 מילימטר עובי, אתם רואים את הריתוך. עכשיו בתכלס אני חייב לעשות גם פאזה ולחבר את שני הריתוכים משני הצדדים ולשאב ולנקות. אם לא מנקים, הריתוכים לא יהיו טובים. במקרה הזה אני לא אקפיד כל כך, מאחר שאני יודע שעל הפלטות האלה אין עומסים, ומה שאני מרתך זה מספיק. אין משיכות, אין קיפולים, אין כלום, ולכן אני לא אקפיד פה, כי זה לא כלכלי עבורי, אני לא אשקיע זמן ומאמץ במשהו שלא צריך אותו. טוב, כמו שאתם רואים, חתכתי את החלק הזה, עשיתי רק כאן פאזה, רק כדי להראות לכם מה זה פאזה. זה זווית שנקרא גם אולי גירונג, בשפת הנגרים. אין לי צורך להשקיע יותר מזה. בתכלס, אם אני רוצה חוזקים, אני צריך לעשות פאזה לכל האורך משני הצדדים, אוקיי? במיוחד בקונסטרוקציות של פרופילים של בניין שממלאים בתוך בטון וזה חיבורים. אם אתם לא עושים פאזה, הריתוך יהיה רק היקפי, בפנים יהיה סדק ובלחצים הריתוך יקרה. אוקיי, אני לא משקיע יותר מדי, תכף אנחנו נראה מנגד מה.